לי קוראים גרי גולדשטיין. גדלתי בבית עם הרבה מצוקות, מועקות, הרבה רוחות רפאים. אני לא מסוגל לתכנן בראש. גם בחיים שלי וכמובן לא באומנות שלי. אנשים פעמים רבות מדברים על הצורך לצאת מה-comfort zone. אני כל הזמן מחפש את התחושה הזאת של ה-comfort zone. להרגיש במקום מוגן. והרפטטיביות זה סוג מסוים של טקס, של פולחן, של חזרתיות, שנותנת את האשליה של הגנה. זה קצת כמו תפילה שאני חוזר עליו, וזה מגן עליי בזמן שאני עושה את זה.